היי לכולם ותודה שחזרתם לערוץ שלי. איזה כיף זה להגיד את זה שוב אחרי כל כך הרבה זמן שלא צילמתי לכם. יש לי מלא מה לספר לכם, מלא עדכונים, מלא דברים חדשים שקרו בזמן האחרון. אני הולכת לעשות אתכם היום סרטון של Get Ready With Me. לא יוצאת לשום מקום, לא הולכת לשום מקום, סך הכל מתארגנת אתכם לסרטון הבא שאני הולכת לצלם אחרי זה. אני ממש מתרגשת לצלם לכם כאן כבר בסטודיו החדש שלי, שאני עוד בתהליך של לעצב ולארגן אותו, אבל תדעו שזה כבר נראה טוב. ויש קצת הד, אז אני ממש מצטערת, פשוט עוד לא מילאתי כאן את החלל בדברים, אז זה כזה גורם להד בחדר. אז יאללה, בלי יותר מדי חפירות, בואו נתחיל. אז אני הולכת להתחיל בקרם לחות לפנים, אני משתמשת בקרם הזה של אנה לוטן, סדרת הברבדוס. קרם לחות שאני ממש אוהבת, בייחוד בתקופה הזו של המעברי עונות. אנחנו נכנסים לחורף והכל כזה מתחיל להיות הרבה יותר יבש, אז יש בקרם הזה יותר לחות מקרמים רגילים שאני בדרך כלל שמה, וכמו שאתם כבר יודעים האור שלי הוא אור שמן, אז יש בו לחות שכאילו היא מספיקה לאור שלי. אני לא חושבת שהקרם הזה יתאים למי שיש לה אור יבש או אפילו אור מעורב, לא יודעת, אני חושבת שזה מתאים ממש טוב לאור שמן. ועכשיו אני הולכת לעבור לעיניים, אחר כך אני אאפר את הפנים. אני אתחיל עם פריימר לעיניים, אני משתמשת בפריימר הזה של אסנס. והפריימר הזה, I Love Stage, וזה פריימר זול, אבל ממש ממש טוב, הוא ממש עושה את העבודה. ואני שמה את זה על כל האף-אף. כן, הגבות שלי נראות נורא, אני יודעת. אני בתהליך של לשקם אותם ולעבוד אותם. אז הן לא כל כך מסודרות, אבל עוד מעט אנחנו נשים עליהן ג'ל, עניינים, זה מבטיחה לכם שהן יראו ממש טוב אחר כך. אז בואו נתעלם בינתיים. אז מה קורה בזה? אני מאוד התגעגעתי לצלם לכם והתגעגעתי אליכם, והאמת שהיה לי נורא מוזר פתאום לשבת ולצלם. לא יודעת, הרגיש לי מוזר כזה אחר הרבה זמן שלא צילמתי. קצת חששתי, כאילו אני עדיין קצת חוששת. לא יודעת, אני מקווה שזה יצא בסדר, פשוט לא צילמתי מלא זמן, אז אני עדיין ממש מתרגשת. וגם לי חם. טוב, מרחתי אותו על כל האף-אף. עדיין לא החלטתי מה אני הולכת לעשות בעיניים. טוב, נהיה לי חם, אז אספתי את השיער, ובינתיים לקחתי שני חתיכות של דבק סלוטייפ. אני קודם מדביקה אותם על היד כדי ש... להוציא מהם את הדביקות הכואבת הזאת, שהם לא יפגעו לי באור שליד העיניים, שזה אור מאוד עדין. בעצם הדבק הזה יעזור לי ככה לקבל זווית מאוד מאוד חדה באיפור, ולעשות את הצורה החתולית לעין ביותר קלות. מדביקה בצורה שאני רוצה שהצללית שלי תצא. טוב, נראה לי שזה אותו דבר. אז נתחיל עם הצלליות. אני אשתמש בפלטה של סמשבוקס, אני נורא אוהבת אותה, אתם יודעים את זה. במברשת דשדושים של מק 217, אני הולכת להתחיל עם הגוון הבהיר, הוורוד בהיר הזה. אני הולכת בעצם להתחיל לבנות לי ככה את שקע העין. אז כן, היה לנו תקופה של מלא מלא שינויים. מי שראה את הבלוג שלי בטח יודע שעברנו דירה, עזבנו את תל אביב ועברנו לחולון, ואני חייבת לציין שזה שינוי מאוד מאוד גדול, אמנם לא דרמטי במיוחד, אבל שינוי גדול בהרגשה פתאום, לא יודעת. מי שלא יודע, אני גדלתי בחולון, אז זה לא מוזר לי לחזור לכאן, אבל האהבה היא כאן נורא שונה מתל אביב, בתל אביב הכל פתוח, 24/7, זה עיר כאילו כל הזמן חיה כזאת. ובכולם כמה שהיא קרובה למרכז, עדיין יש בה את השקט הזה, ובשעה מסוימת הכל נסגר. וקצת קשה עם הזמנות של אוכל, אז זה גורם לנו להכין יותר בבית, שזה דבר ממש טוב. כן, סך הכל אני נורא נורא מרוצה, וגם נדב התחיל יותר לאהוב את הבית של העיר, ולא יודעת, אני מרגישה שדברים מתחילים ממש להסתדר, אז זה ממש ממש כיף. וואו, איזה אדומות השפניים שלי. אגב, האדום הזה כאן, זה... היה לי הרפס, ובגלל זה לא צילמתי הרבה זמן, והוא פשוט, הוא כבר עבר, אבל עדיין נשאר לי את האדום הזה, אוף, אני מקווה.
מקווה שזה יעבור, זה עובר. כאילו, היה לי יום בסימי, אבל אף פעם לא נשאר לי כזה סימן אחר כך. קיצור, בסה. לא נורא, בשביל זה יש מייקאפ. אז בקיצור, יש לנו כאן בית גדול ומהמם, וממש ממש כיפי ויפה, ואני מתה כבר לעשות לכם סיור ולהראות לכם אותו, ולעשות לכם סיור סטודיו. אני הולכת לעבור לצללית הבאה בינתיים. אז הצללית הזו היא קצת יותר כהה. זהו, זה לגבי הבית. מה עוד היה? היינו שבוע שעבר בטקס ממש ממש מגניב של גוגל. הזמינו אותנו, אותנו זה אותי ואת נדב. הלכנו ביחד לטקס של גוגל, שזה בעצם היה סילבר פליי בטון, שבעצם חילקו לכל היוטיוברים שעברו את ה-100,000 רשומים, את המסגרת הזו עם הפסלון של הפליי של היוטיוב בצבע כסף. אז גם אשלי הייתה שם, והיו מלא מלא יוטיוברים שכולכם מכירים, והיה פשוט מושלם. האמת שזה היה קצת פדיחה, כי אני לא שמתי לב שהזמינו אותי לזה. ואז לירון שלחה לי בבוקר אם אני הולכת לשם, ואמרתי כזה, וואי, איזה מוזר, כאילו, מה, לא הזמינו אותי? טוב, לא, אני אסתכל במייל לפני שאני עונה לה. ואז פתאום ראיתי שהזמינו אותי, כאילו, באותו בוקר של המסיבה. אז ישר עשיתי אישור הגעה, ואני עבדתי באותו יום עד 9 בערב, והמסיבה הייתה ב-8, ופשוט עשיתי את הארגונים הכי מהירים בעולם, נדב הביא לי בגדים לעבודה ואת האיפור שלי והתלבשתי באוטו, וכזה, באמת, זאת הייתה התארגנות הכי חפוזה ולא מאורגנת שלי, ועוד לאירוע כזה, כאילו, קצת התבאסתי על זה, אבל הייתי מתבאסת יותר אם לא הייתי הולכת בגלל הדברים האלו. אז העדפתי פשוט להתארגן צ'יק צ'אק וללכת. היה ממש ממש כיף, היה ממש ממש מושקע, וזה ממש כיף שגוגל ויוטיוב התחילו לעשות אירועים כאלה בארץ. אז תודה שהזמנתם אותי. אני עוברת לצבע החום הכהה ביותר. כמו שאתם רואים, אני לאט לאט עושה בהדרגה את כל הצבעים, ככה שזה ישתלב נורא יפה והמעברים יהיו נורא עדינים ומשתלבים. ואני מתמקדת בזווית החיצונית של העין. נראה לי שאני הולכת לעשות מין איילנר מושן כזה, עם זווית חתולית. זהו, החלטתי, זה מה שאני הולכת לעשות. אני מתמקדת בזווית החיצונית ומטשטשת גם כלפי מעלה. אני לוקחת מברשת קצת יותר גדולה, מברשת הזו של מיקי בוגנים שהיא ממש פלאפית, ולוקחת את הצבע הבהיר מההתחלה ופשוט מרככת כאן את כל המעבר כלפי מעלה. אני הולכת להקעות עוד קצת את הזווית החיצונית לפני שאני אכנס עם שחור. אני לוקחת את הצללית אחת האהובות עליי של מייקאפ גיק, וזו הצללית הזו, מוקה. לקחת המברשת הזו של איל מקיאז' שנקראת פלאף. אני הולכת להיכנס עם הצללית הכהה. אז הרבה זמן שאני ונדב מדברים על זה שהוא נורא נורא רוצה לפתוח ערוץ ויש לו כל מיני תכנים מעניינים שבא לו להעביר ולצלם ולהשקיע בזה, והוא נורא נורא התחבר לקטע של היוטיוב הזה ממני, ואחרי המסיבה בכלל זה עשה לו חשק, והוא סוף סוף פתח ערוץ. אז כן, זה משהו ממש ממש מרגש ששנינו עכשיו הולכים להיות ככה בעלי ערוצים ביוטיוב לחלוק את אותו תחביב, או אפילו קצת יותר מתחביב, אני לא יודעת איך לקרוא לזה, אורח חיים. כן, אז הוא פתח ערוץ, התחיל עם סדרת סרטונים, שבעצם מין צ'אלנג' כזה, אתגר שהוא הולך לחטב את עצמו ולעשות כושר, וממש להציב לעצמו יעד, גם של ירידה במשקל, אבל עם דגש על כושר ותזונה. זה משהו שהוא כבר עשה בעבר, אז הוא החליט שבא לו כזה לעשות את התהליך שוב, אבל הפעם לשתף את הצופים, ככה לתת מוטיבציה לעוד אנשים. אני אשאיר לכם את הלינק לערוץ שלו ולסרטון הראשון בתיבת המידע למטה, ואנחנו ממש ממש נשמח אם תיכנסו ותפרגנו ותתנו לו קצת אהבה ממה שאתם נותנים לי. זה משהו ממש כיפי, לא יודעת, אני ממש מתרגשת בשבילו.
אז כן, זה יהיה נחמד. יש לו כל מיני דברים שהוא רוצה להראות, אבל הוא החליט להתחיל עם הנושא של הכושר והתזונה. אז אחרי שהוספנו את הצללית הקאה בזוויות החיצוניות, אני סוף סוף הולכת לעבור לצללית שחורה. ולצללית שחורה אני הולכת להשתמש שוב בפלטה של סמשבוקס, בצללית הזו, וממש כמו אייליינר, אני הולכת לצייר לי כאן את הצללית, את הפס. אני חושבת שהשיטה הזו ממש ממש טובה למי שמסתבכת עם אייליינר ועדיין רוצה את המראה החתולי, כי אין כאן צורך להיות סופר מדויקים, והדבק סלוטט נורא נורא עוזר מבחינת הצורה והחדות. אני הולכת לעבור על הצללית הכי בהירה בפלטה ולשים אותה בעצם על כל החלק הפנימי. ולטשטש הכל עם מברשת נקייה. עם האייליינר של BH Cosmetics אני הולכת בעצם לעבור על קו הריסים ממש בעדינות. עכשיו אני הולכת להוציא את הדבק בעדינות. טוב, אז אני הולכת לעבור לעשות מהר את הגבות ונמשיך עוד שנייה. אני הולכת להשתמש במסקרה האהובה עליי כרגע, זו המסקרה של אסתי לאודר. להשתמש בריסים האלו של ארדל במספר 101, כי זה מה שהיה בסופר פארם. אתם יודעים מה? בואו ננסה, אולי הם יפתיעו אותי. ככה הם נראים, די קצרים יש לציין. יש לציין שהדבק עדיין לא התייבש, אבל הם נראים לי דווקא די חמודים. טוב, אני אשאיר אותם. אני הולכת להשתמש בפריימר ביצה של טוני מולי, שכבר ראיתם בערוץ שלי. אני מרגישה שהוא ממש מחליק את האור, עושה אותו ממש ממש חלק ונעים. במייקאפ אני משתמשת ב-BFF של איל מקיאז' וזה בגוון 14, ויחד איתו אני הולכת לערבב את השימר הנוזלי של אמה מילאנו, שתקשיבו, הדבר הזה נראה לי פשוט מושלם. ניסיתי אותו ככה בסוואץ' על היד והוא היה מהמם, ונראה לי שבשילוב עם מייקאפ הוא הולך לתת אור מה זה זוהר וקורן. אני הולכת לשים כזה לחיצה וחצי, לא יותר מדי, ולערבב ביניהם ולעשות כזה נקודות על הפנים, ותכף עם הביוטי בלנדר אנחנו נחדיר הכל לאור. טוב, אז נחזור לחפירות שלי. אז עוד שני עדכונים ממש ממש כיפים ומשמחים, זה קודם כל שבעוד שבוע אני הולכת לטוס לברלין, ככה בכל התקופה של הקריסמס וכל ה... ירידים והשופינג והסיילים, והולך להיות מה זה כיף, למרות שגם הולך להיות ממש ממש קר ואני אחת שסובלת מקור, אבל אני מזה מתרגשת, זו פעם ראשונה שאני בברלין. יש לנו מלון במיקום ממש מרכזי ליד האלכסנדר פלאץ, נראה לי ככה אומרים את זה אם מישהו מכיר, ובקיצור נראה לי שהולך להיות מה זה כיף, ואני מתכננת גם לעשות לכם ולוג, אז בכלל זה כיף. יש לכם המלצות למקומות בברלין, למסעדות, לדברים ששווה ללכת, אז תרשמו לי אותם למטה ואני אעשה לי כזה רשימה ככה לטוס איתה. העדכון השני, שהוא ממש ממש משמח, זה שאחותי מתחתנת ועוד חודש. מי שלא יודע, אני אומרת את זה מדי פעם, אבל יש לי 5 אחיות יותר קטנות ממני, אני הבכורה, ואחותי זו שקטנה ממני בשנה מתחתנת. אז כן, הם מתחתנים בינואר, ואני כולי בשיח חיפושים אחרי שמלה ומאפרת, אני עוד לא יודעת אם אני אאפרת עצמי או לא. אני מוסיפה עוד קצת מייקאפ, בלי שימר, כי זה נתן לי כבר את הזוהר שאני רוצה, רק בשביל הכיסוי, אז אני הולכת להוסיף עוד מייקאפ. אז בקיצור, אני בחיפושים אחרי שמלה ותכשיטים, וכל מה שצריך לארגן בשביל אחות של כלה.
פה חתונה ראשונה שהיא ממש קרובה כזה מהמשפחה, וכולנו ממש ממש מתרגשים בבית, אז זה כיף, ממש. אני הולכת לעבור להערות, אני משתמשת בקונסילר הזה של מייבילין, שנקרא Instant Age Rewind, ואני מניחה אותו מתחת לעיניים. וואו, נראה לי שזה יותר בהיר מהקודם שהיה לי, עכשיו פתחתי אותו. זה אחד חדש, והוא ממש בהיר. אבל תכף נטשטש אותו ונקווה שזה יהיה יותר טוב. בסדר, אבל זה להערות אז וואו, זה ממש בהיר. קצת כאן, באמת קצת. קצת על האף. וקצת בסנטר. וואו, זה בהיר. ואני מטשטשת הכל. תכף אנחנו ככה נאזן את זה עם הצללות ופיסול הפנים שאני הולכת לעשות עם הפלטה הזו של אמה מילאנו, שהיא מהממת, כבר ניסיתי אותה והיא באמת ממש ממש טובה, תכף אתם תראו. לפני כן אני הולכת לקבע את הערות עם הפודרה של מלוויז ומניחה אותה איפה שעשיתי את הערות. עכשיו אני הולכת לעבור להצללות. אז אני משתמשת במברשת הזו של סיגמה שאני מאוד מאוד אוהבת אותה להצללות לאחרונה, וזו מברשת F23. אני הולכת לקחת את הגוון החום הבהיר יותר, ככה אני אתחיל איתו כדי לחמם את הפנים. ועכשיו אני הולכת לעבור לצבע קצת יותר כיף. לעשות גם קונטור בצידי האף, אז אני הולכת להשתמש בגוון הבהיר. אני יודעת שזה יצא קצת כהה מדי, אבל אנחנו תכף נטשטש הכל וזה יראה הרבה הרבה יותר טוב. אני הולכת עוד יותר לכתב את עצמות על החיים בעיקר, יחד עם המברשת המושלמת הזאת של מיקאלה ביוטי, שכמו שאתם רואים היא ממש שפיצית כזאת והיא נכנסת ממש לקחת את הגוון היותר אפרפר הזה, ויחד איתו ממש נכנסת. מברשת פלאפית גדולה, אני פשוט מטשטשת את הכל וככה גם מורידה את השאריות של הפודרה שנשארה לי מהאפייה. נעבור לשימר, והאמת שנורא נורא התגעגעתי לשימר הזה, אז אני ממש מתרגשת להשתמש בו, וזה השימר הזה שזה רודל דרייב של אופרה, לקחת קצת מהשימר שהוא נורא נורא פיגמנטי ומניחה אותו, תראו איזה יופי, באזור הגבוה של עצמות הלחיים. אז אני לוקחת מברשת קטנה ואני הולכת שוב להשתמש בגוון הזה מהפלטה של סמשבוקס. בעיקרון אני הולכת להשתמש באותם גוונים כשהשתמשתי בחלק העליון של העין ולשים אותם בחלק התחתון. אני רק רוצה לתת את החיבור הזה כי יש לנו כאן את האישון שירד על הפס התחתון. ומהחום היותר כהה, הכי כהה. לסיום סיומת לעיניים אני הולכת לשים אייליינר לבן בתוך העיניים, גם הוא של אמה מילאנו. אני חייבת להגיד שבכמה מוצרים שלהם שאני התנסיתי בהם הייתי ממש ממש מרוצה.
טוב, אז בגדול סיימנו את המראה, ומה שנשאר לנו זה לבחור שפתון. ככה רציתי לבחור שפתון שכבר מתאים לנו לסתיו, חורף, לכל התקופה הזאת של הקרי רות שאנחנו נכנסים אליה. ושלחו לי מארז מושלם של אופרה שיצא במיוחד לתקופה הזו. וזה בעצם הקולקציה החדשה שלהם לחורף סלש סתיו, קולקציית הרנסנס. שונים כמו שאתם רואים בצבעים שמאוד מאוד מתאימים לתקופה. השמות שלהם ממש מגניבים, זה של בירות יין מפורסמות מהעולם. זה נגיד טוסקני, יש את הגוון הסגול הזה, כמו שאתם יודעים, אני מתה על סגול. סגול שחור כזה, כהה, אבל מאוד מאוד טרנדי לחורף. ויש את הגוון הזה שנקרא קייפ טאון, והוא יותר מין ורוד, אבל עם יותר טונים סגולים. אז ככה הם נראים אחרי הקום שלי, אבל שמתי אותו ממש רחוק, אבל כן, אלו הגוונים. אז ככה נראה הגוון הברי הזה, שנקרא קייפ טאון, ומאוד מאוד אהבתי אותו איך שהוא נראה ככה, אז לא בא לי להוסיף עליו עוד גוון. אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, זה המראה הסופי ואני מאוד מקווה שאהבתם אותו. אם אהבתם את המראה הזה, אז כמובן אל תשכחו להשאיר לי לייק ולכתוב לי בתגובות למטה מה חשבתם עליו. ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אז אני אשמח שתירשמו בכפתור למטה שנקרא סאבסקרייב, הכפתור האדום. וזהו, אני מאוד מאוד אוהבת אתכם ומקווה כבר לראות אתכם בסרטון הבא. ביי!